בהתחלה לא הייתי אומרת שאני יוצאת עם אשכנזי, או שאני... תמיד היו את השאלה ככה מסביב שאולי קלטו אותי וזה, איזה מוצא הוא? הייתי אשכנזי. ואז השאלה הבאה, איך ההורים שלו, איך המשפחה שלו קיבלו אותך? אמרתי, ולמה אתם לא שואלים אותי איך אני קיבלתי את המשפחה שלו? כששמעו שאני מתחתנת, כולם שאלו, את מתחתנת גם עם אתיופי? בכלל, אשכנזי, כאילו הלכת רחוק. אחת התגובות שהיא הנפוצה ביותר, ואני חושבת שהיא קצת מעליבה, כן? שאנשים, מה, התחתנת עם אתיופי? כל הכבוד לך. דס וליאור נפגשו לראשונה במסגרת השירות הלאומי של הדס. בת אל וחגי הכירו דרך חברים משותפים, ואילו מאירה ורועי בכלל הכירו בשידוך. יותר ויותר זוגות ישראלים ויוצאי אתיופיה בוחרים לעמוד יחד תחת החופה, למרות זאת מרביתם מעידים שרבים בחברה הישראלית עדיין מרימים גבה. ואז היא אומרת לי, מאיזה מוצא היא? לא הכירה. אז אני אומר לה, אתיופית. אז היא הסתכלה כזה בפרצוף, היא כזה, כל הכבוד. קודם כל הכבוד, כאילו עשיתי איזה משהו שמגיע לי ברכות. האמת שגם אצלי במשפחה לא התלהבו כל כך בהתחלה. כשבאתי ואמרתי שאני יוצאת עם בחור אתיופי, אמא שלי לא התרגשה מהדבר. היא אמרה, כאילו, מה עם היהדות שלהם, ואיך תסתדרי עם המשפחה, ואיך תסתדרי עם המנטליות, היו הרבה שאלות. עשינו מפגש. 3 חודשים לפני החתונה, הדרבי קראנו לו. נפגשנו ב7 בערב, אני ומאיר אמרנו, טוב בוא נשרוד את הערב, 2-3, שכולם יהיו בטוב. נשארנו את זה 1 בלילה. והיה כיף וצחוקים. אני חושבת שמאז המשפחות נשארו גם בקשר. חששנו מאוד מהחתונה, בגלל המנטליות, שבקהילה האתיופית, כאילו, אתה מביא הזמנות לכולם. אין מספר מדוד של כמה אנשים יגיעו וזה. היה גם פער שלא משנה דתיים, לא דתיים, האתיופים רוקדים מעורב. ופתאום להביא להם מחיצה, אבא שלי מאוד סוג של התבייש. בסופו של דבר לא הייתה מחיצה, בריקודים של האתיופים הם רקדו כולם ביחד. הוריה של בתל עלו במסגרת מבצע משה והיו היחידים מהעדה שבחרו להתיישב בקדומים שבשומרון. הוריו של חגי הם צברים מוותיקי היישוב כרמל בדרום הר חברון. השאלה היא האם גם בדור השני חשים את פערי המנטליות, וגם אם לא, מי מהצדדים היה חייב לוותר. אמא של בתל היא, בואי נגיד, השתכנזה קצת. הרבה מהדברים שלה היא ספגה מהיישוב. אני כן חושבת שהאתיופים כן מורידים מהמנהגים שלהם בשביל להשתלב בחברה, כי הם מרגישים שזה מוזר, שמה שהם עושים זה לא בסדר. אנחנו יותר שמרנים, יותר צנועים, יותר סגורים, כבוד, ומשהו שהוא מאוד מופנם. אז אני חושבת ששם, במקומות האלו, הרגשתי פעם ראשונה שאני מעירה, בוא נגיד ככה, כאילו אומרת, לא, ככה לא עושים אצלנו, רועי, עדיף שלא. או את תחבק אותי, או את תנשק אותי ליד אבא שלי. בילדות שלי כן הרגשתי גזענות. יש לי עדיין חוסר ביטחון ואני עדיין מפחדת ללכת למקומות שאני אהיה שונה, שיסתכלו עליי שונה. אני תמיד צריכה עוד מישהי מהעדה שלי בשביל להרגיש ביטחון, או בעלי. יש איזו סטיגמה כזאת שכאילו האתיופי הוא צריך את הרחמים, כאילו. לכתחילה הזה של לבוא ולהגיד בוא נרחם על האתיופים, הוא הרבה פעמים מיוצג בצורה יפה ונעימה של הנה אנחנו עושים לכם הנחה ואנחנו משלמים. אבל בעצם הדבר הזה הוא מחזיר אותנו אחורה. הרבה מפחדים מהשונה. אבל בהתחלה זה היה עם הספרדים, ואחר כך עם התימנים, ועכשיו זה עם האתיופים, ואחר כך עם מישהו אחר, או אני לא יודע מה. כל פעם זה ככה, אין מה לעשות. אני מלמד בבית ספר שרבע מהאוכלוסייה בערך היא מהעדה האתיופית. הילדים מאוד מתנכרים להיסטוריה שלהם. הם לא יודעים מספיק על חג הסיגד ועל המסורת ועל המסע של ההורים שלהם. בכלל, כל העלייה האתיופית זה עליית תורה. הם הלכו כמו עיוורים לירושלים. אני יודע שאני אקח את הילדים שלנו לירושלים, כל חג. זו חוויה מטורפת. אני חושבת שכולנו צריכים, שכל עם ישראל צריך לחגוג את החג הזה. חג הסיגד העומד בפתח הוא כבר מזמן לא חג רק ליוצאי אתיופיה, שהרי גם לחגי, רועי והדס הוא הפך לחלק בלתי נפרד ממעגל החגים. עד כמה הוא יתפס כך גם בעיני החברה הכלל ישראלית, את התשובה לכך כנראה שנקבל מהדורות הבאים.